יש לך משהו להגיד למצלמה לפני שאנחנו נוסעים? השיר הזה התחיל בבוקר מוקדם וקשה, אבל בכל התחלה קשה יש המשך טוב וכיפי. אז שיהיה לנו כיף. שי תפס אז כמו בן זוג, חבל לכם על הזמן. לא רוצה לראות לכם איפה היד השנייה שלו. אדם בתוך עצמו גר, בתוך עצמו גר. לפעמים עצוב אומר הוא, לפעמים הוא שר, לפעמים פותח. גם צריך קקי, תמיד הוא צריך קקי. שי זה או שהוא צריך לעשות קקי או שהוא סיים כרגע לעשות קקי. פשוט צריך לעשות קקי. אריזונה. יש לי קקי! אדם בתוך עצמו גר, בתוך עצמו גר. או באיזו עיר סוערת, או באיזה כפר. לפעמים סופה עוברת, וביתו נשבר. אבל לרוב, אדם גם לעצמו הוא זר. לאט לאט, כמה טוב שבאת, בלעדייך ריק הבית, והלילה קר. איזה עדשה, רואים את שניכם, חבל לכם על הזמן. בוקר. עופר מחכה ליד החלון. ער מהשעה 3:45 בבוקר. עופר מחכה ליד החלון. תראו, מ-5 בבוקר. שי, לבוש, חליפת צניחה, מוכן. מזל שאתה לא עם הקסדה על הראש. זה המזל. זה המזל. זה עכשיו אחי? אז הטיל בליסטי. אחי, אם אני אוכל את זה עכשיו, הקקי לא יכול להישאר בפנים, זהו. אז אני אוכל את זה ישר עושה. זה נפץ מיץ חנם. אתה מכיר נפץ מיץ חנם? כן.
איך היה הסעוד שלך? שי? 10. עשיתי גם. אין לנו על מי לסמוך, רק על אבינו שבשמיים. בעיקר שהוא באריזונה. איזה יופי פה. עוד משהו? אני חרמן אש. עוד משהו? זקנה ברחוב הייתי אונס. עוד משהו? אפילו אותך עופר. איזה הצעה מגונה. איזה שמיים, איזה שמיים. רגע. היי יוסף אחי. אין לנו- אדם בתוך עצמו גר, בתוך עצמו גר. לפעמים עצוב אמר הוא, לפעמים הוא שר, לפעמים פותח דלת לקבל מכר. אבל לרוב אדם בתוך עצמו נסגר.